מה שאנחנו רואים פה לנגד עינינו כרגע זה היסטוריה של משטרת ישראל, משמר הגבול, קשור לטיפול בבעיות הבלונים. משטרת ישראל נרתמה לנושא ביחד עם מפת צה"ל ועוד יזמים נוספים, והצלחנו לבנות את האב טיפוס. הוכחות מבצעיות אחרי שבוע שאנחנו נמצאים פה עם מספר לא מבוטל של הפלות, הדור הבא יהיה בעוצמה כפולה ממנו. עקרון העבודה של המערכת, מדובר כאן בלייזר בטכנולוגיה שהיא כמובן שונה מהטכנולוגיות שמקובלות בעולם, וזה מה שמאפשר לנו את הטווח ביטחון המיוחד. יש קרן לייזר שמתכנסת באמצעות מראות לטווח שעליו אנחנו מחליטים על פי הטווח של האיום. בפועל הוכיח לנו שאפשר להוריד זרי בלונים שמגיעים מעזה. משטרת ישראל, יחד עם אגב, בתוך אגף הטכנולוגיה והתקשוב, נמשיך לשמור על קדמת הטכנולוגיה, על חזית הטכנולוגיה, בתחום האיומים האוויריים ובשאר התחומים, על מנת לשמור על ביטחונם של תושבי ישראל.